התלמידים האלה ניסו לרצוח את המורה שלהם. בחטיבת הביניים היוקרתית הזאת שידועה בציונים הגבוהים שלה, יש כיתה אחת שנפרדת משאר בית הספר. ובכיתה הזאת לומדים כל הילדים הבעייתיים. אף מורה לא מצליח ללמד אותם ולא נראה שיש להם גם עתיד. עד שיום אחד בעיר הממשלה נכנסת לכיתה ומבקשת מהתלמידים לחסל את האיום הכי גדול על כדור הארץ. המורה החדש שלהם. אחרי שהשמיד כבר חצי מהירח, המורה החדש שלהם, דמוית מנון בשם קורו סנסei, מאיים להשמיד את כדור הארץ בשנה הבאה. אחרי שמציידים את התלמידים עם נשקים מיוחדים, הם מגלים שלחסל את קורו סנסei זה לא משימה כל כך פשוטה. הוא זז במהירות שכפולה פי 20 ממהירות הכל, נשקים רגילים לא עובדים עליו, ומסתבר שהוא המורה הכי טוב שהיה לכיתה הזאת. בפעם הראשונה הוא מצליח לשפר את הציונים שלהם, ותוך כדי הוא מלמד אותם את אומנות ההתנגשות. לסדרה קוראים כיתת ההתנגשות, ומדובר באחת מהאנימות הכי טובות שיצא לי לראות. בין אם זה הרעיון היצירתי, האקשן המטורף, ההומור השנון והסוף שימחץ לכם את הלב,